מה אני לוקח בעצם? הוא אומר לי, שאני נחמד, מה הערך של הדיבור שהוא מוציא כאשר הוא חושב עליי שאני לא טוב, ואני יודע שהוא חושב עליי שהוא לא טוב. מה זאת אומרת, מה הערך? מה הכוונה? אז מה בעצם, מה יש לדיבור כשבן אדם מדבר והוא אומר משהו? אז מה בעצם יש, איזה משמעות יש לזה? איזה תוכן יש לזה? איזה משמעות למי? איזה משמעות כלפי מי? כלפי, אני כשאני שומעת אותך, אתה בטוח שאני מכוערת? כשאת שומעת אותי, אומר משהו מסוים, אז מה השאלה? ואני יודעת שאתה לא באמת מתכוון למה שאתה אומר, אני יודעת שבראש... זה מה שהוא אמר, אתה יודעת, הוא אמר שהוא יודע שזה לא, הוא לא מתכוון, הוא לא אמר את זה. כן, ככה אני הבנתי. עכשיו, אז כאילו, יש משהו, אני חושבת, אולי שאלה יותר רחבה שאני רואה את זה, שבעצם אתה יודע הרי תמיד שאנשים לא אומרים את האמת, זה ברור הרי. אף פעם אנשים לא תמיד כנים. מספרת לנו שאתה אף פעם אומרת האמת. נכון, אנשים הם לא תמיד כנים. ועכשיו אנחנו אמורים להאמין לך שאת אומרת שאת לא מספרת את זה. ואז בעצם, איך אתה אמור להיות באינטראקציות עם אנשים כשאתה יודע שהם לא תמיד אומרים את האמת? משהו. גם זאת שאלה, גם זאת שאלה. שאלה? כן, זו שאלה שנגזרת. כן, לא, כאילו, אני חושבת שזו שאלה, אותה שאלה בעצם רק ב... זו צורה אחרת. בסדר, זו שאלה דומה, שאלה קשורה. אני אגיד מה אני הבנתי כל פעם, מה שאני הבנתי שהוא שאל. אם אני אמר, זה קלטתי. בערך. בערך לפי איך שאני הבנתי אותו, כן? מה אתה אומר? שאני הבנתי זה... איך שאני הבנתי את השאלה שלו זה האם יש חשיבות כלשהי לרצון של מציאות מול הרצון שלו. הוא לא התכוון לזה. בכלל לא. אתה רוצה לתת עוד פעם מה הוא התכוון, אבל במילים רגילות? כאילו, אם הוא מדבר עם מישהו... במילים שלו, לא במה המהות של מה שהוא התכוון. מה הוא התכוון? בוא נתחיל במה הוא התכוון, רק מה המהות. אם הוא מדבר עם מישהו, האם זה חשוב מה שמישהו אומר לו, או שמה שחשוב זה איך הוא מפרש את מה שהוא אומר לו? איך מי מפרש? איך השומע מפרש? איך השומע מפרש? כרגע הוא נשאר במקום הזה. אמרת משהו בערך, עוד פעם תגיד את השאלה, מה איך שאלת את זה? הוא יש לו הנחת יסוד ש... לא שאלנו מה הנחת יסוד שלו. אתה תגיד מה הוא שאל, לא תפרט, לא תנתח את זה, אבל פשוט, מה הייתה השאלה שלו? השאלה שלו הייתה האם הוא מדבר עם מישהו, האם יש חשיבות לאיך ש... האם יש חשיבות למה שהוא אומר, האם יש חשיבות לחשוב על מה הוא אומר, או מספיק לפרש את זה איך שאני מפרש את זה ולהיות רגוע עם זה? נגיד מה אני חושב שהבנתי אותו. הוא אומר כזה דבר, כשמישהו אומר משהו, אנחנו יודעים שהוא לא תמיד, שהוא לא בהכרח מתכוון למה שהוא אומר. אז מכאן נשאלת את השאלה, מאחר שלא בהכרח שהוא מתכוון למה שהוא אומר, אז מה המשמעות של מה שהוא אומר? האם אנחנו יכולים להתייחס לזה כאילו הוא לא אמר את זה בכלל? אם לא בהכרח הוא התכוון למה שהוא אומר, אנחנו לא בהכרח יכולים לשפוט על בסיס מה שהוא אמר, כי יכול להיות שהוא התכוון אחרת. יש מה הוא אומר ויש מה הוא חושב. זה שהוא אומר, זה לא מה שככה הוא חושב. זה שביבי אומר אני אעשה ככה וככה, זה לא אומר שהוא יעשה, זה אומר שהוא אמר, זה לא אומר שהוא יעשה. נכון? ולכן... אז הוא אומר, אז מה? אז שעכשיו שביבי מדבר, אז אתה כאילו, אז אתה יכול לחבוט, כי בכל מקרה הוא לא מתכוון. לא יודע אם הוא באמת מתכוון או לא. אין, אבל מאחר שיכול להיות שהוא לא מתכוון, אז אולי אפשר להתייחס לזה כאילו הוא לא דיבר בכלל. רגע, לא מתכוון. אתה שומע, מה האמת? אתה שומע מישהו. דוגמה שומע את המישהו. אם אתה יודע מה הוא חושב, נניח שיש לך מכונה לקרוא מחשבות. אוקיי. הוא חושב עליי ככה וככה, יש לזה זה עניין. נגיד לדוגמה, נגיד שביבי נגיד היה עומד בטלוויזיה והיו קוראים מה הוא באמת חושב, מה הוא באמת רוצה. טלפרומפטר כמה הוא חושב ומה הוא אומר. כן, אין מהדרך לבדוק מה הוא באמת רוצה, הוא באמת רוצה או לא רוצה. אף פעם לא נפגשים. ויכול להיות שהוא רואים שזה בכלל רובוט. בכלל אין שם כלום מאחורה, גם זאת אופציה. אבל בהנחה שאתה לא יכול לדעת מה הוא חושב, אלא רק מה הוא אומר שהוא חושב. ואתה יודע מראש שזה שהוא אומר שהוא חושב. לא בהכרח, אפילו יכול להיות שהוא חושב הפוך בכלל. אז הוא אומר, אז כאילו, אז מה אתה, איך אני אמור להתייחס למה שהוא אומר, ומי אמר שזה מה שהוא חשב? זה מה ששאלת. מה התשובה? התשובה היא פשוטה. איזה תשובה? מה התשובה? בהנחה שאתה חושב ש...
שזה מסונכן, אם זה מסונכן, תתייחס לזה... כן, ובהנחה שאני חושב שאני לא יודע אם הוא מסונכן או לא, אז מה, מה, איך אני אמור להתייחס לזה עכשיו? כאילו לא אמר כלום. אני אקח גם את השאלה שלה, איך אני יכול לתקשר עם אנשים? אם כולם נחמדים לכולם, אז כבר, כאילו כולם מעמידים פנים, אז איך אפשר לתקשר עם אנשים? שאלה מוכרת. אין פה שום שאלה, בוא נתחיל מההתחלה, ופשוט. אם מישהו אומר משהו, בוא נלך על המחויבים. אם מישהו אומר משהו ואתה בטוח שהוא מתכוון לזה, אין שאלה, נכון? אם מישהו אומר משהו ואתה בטוח שהוא לא מתכוון לזה, אתה בטוח שהוא לא מתכוון לזה, הוא לא הולך להתכוון לזה, והוא לזה גם אין משמעות, כי לך כאילו לא אמר כלום. עכשיו, השאלה מה קורה כשיש לך ספק. אז אנחנו באופן יחסי מניחים, או רוצים להניח, שבן אדם באופן יחסי כנראה מתכוון באופן יחסי למה שהוא אומר. עכשיו, יש אנשים, עכשיו אם אתה כבן אדם, כל פעם שאתה תגיד משהו אתה לא תתכוון למה שאתה אומר, אתה כנראה תניח שאנשים לא מתכוונים למה שהם אומרים. לא מחויב, אבל יש סיכוי סביר שאתה תחשוב את זה. לעומת זאת, מאחר שאתה רוב הפעמים שאתה אומר משהו אתה מתכוון אליו, לכן אתה מניח שמי שאומר משהו מתכוון אליו. ועל בסיס האמונה הזאת אתה מתקשר עם אנשים, כאשר אתה מניח שהם מתכוונים לזה, אבל יש לך תמיד, אולי הוא לא מתכוון לזה, אולי לא. אבל עדיין אתה רוצה להאמין שאם הוא אמר את זה, יש יותר סיכוי שהוא מתכוון לזה, מאשר שהוא לא מתכוון לזה. עכשיו, אם זה מישהו שידוע כשקרן, או כידוע שמישהו אומר דבר ביפורו כל שתי דקות, אז מבחינתך שהוא אומר משהו, אין לזה שום משמעות. כאילו, עד כדי כך שאם הוא אומר משהו, אתה אומר יכול להיות שהוא מתכוון ההפך. אם הוא אומר, אנחנו נגיב במקום בזמן הנכון, זה כמו להגיד, אני לא יודע מה לעשות. ואם הוא שותק, כנראה שהוא מסתיר את מה שהוא רוצה להגיד. אוקיי? אם זה מישהו שמוכר כשקרן. אבל אם זה מישהו שלא מוכר כשקרן, ואז זה כאילו כמעט לא שמעת אותו. אלא אם כן, אתה אומר, אולי עכשיו הוא יגיד משהו, אז למה לשמוע אותו בכל זאת? אומר, אולי הוא יגיד משהו שהוא גם ינמק, הוא יביא, זה משהו שנחשוב שהוא אומר את האמת. אבל אם הוא סתם אמר משהו, כאילו אתה יכול, אין לזה שום משמעות. נגיד שהוא אומר, אני אעשה ככה וככה, אין לזה שום משמעות, כי הוא משקר, זה טבעו לשקר, אין משמעות. אבל לעומת זאת, רוב האנשים, למרות שלא מחויב שהם מתכוונים למה שהם אומרים, מחויב שיש יותר סיכוי שהם מתכוונים למה שהם אומרים, מאשר שהם לא מתכוונים. למה? כי באופן יחסי, אנשים יותר מתכוונים למה שהם אומרים, מאשר לא מתכוונים. זאת התשובה. אתה רצית לקחת את זה למוחלט. אם זה לא מוחלט שיש לזה משמעות, אז אולי נאמר שאין לזה משמעות. לא, באופן יחסי. האמת היא שאין לזה משמעות מוחלטת, יש לזה משמעות יחסית. זאת התשובה. קיבלת תשובה לשאלה. את גם קיבלת תשובה לשאלה שלך. נכון שבאופן יחסי אנשים לא תמיד אומרים את האמת, ולכן את לא יכולה לבנות על זה ב-100%. אבל באופן יחסי את רוצה להניח שאם אומרים לך שאת נחמדה, אם הם שונאים אותך ממש לא אומרים לך שאת נחמדה. כמו שבן אדם אוכל לחם, יש סיכוי שיהיה רעיל. ואתה רגיל ש... נכון, באופן יחסי. אני גם מסתכלת על זה מאוד פן. בפן שנראה לך שונה. לא, בפן ש... אולי זה אותו פן. יכול להיות, נראה. לכן אמרתי, נראה לך שונה, זה מה שאמרתי. נכון, נכון. אז אני רואה את כל מקרה לגופו. כאילו, אתה אומר לי שאני נחמדה ואתה... אם זה משרת את המטרה שלי, אם אני רוצה לקבל את זה, אז אני אקח את זה. אם זה לא משרת אותי, אז השאלה אם תקחי את זה לאיפה. אם תקחי את זה לאיפה, תקחי את זה. תאמרי עם החיים שלך על זה שהוא מתכוון לזה, תלוי כמה סיכון את לוקחת. כאילו, אני לוקחת את הדברים שאנשים אומרים לי למקום שמשרת אותי, עד איפה זה משרת אותי ומה זה... ומה העלות של להאמין לבן אדם, יש לי שאלה, מה, כמה עולה לי להאמין לו? בדיוק, מה יוצא לי מזה, אני אאמין לו, לא אאמין לו, מה יוצא לי מזה? נכון. גם כשאתה אומר משהו ואני בטוחה שאתה לא מתכוון לזה, אותי זה משרת, זה מביא אותי למשהו שאני רוצה. תלוי כמה זה עולה לך להאמין, אם זה...